מה? אוקיי, אז אתה לא מעניין מה אתה רוצה להגיד, תגיד, אתה עושה לצנות? לא, אתה נותן לי את הסקריר הזה. מה? אתה נותן לי את הסקריר הזה. אבל אם לך זה לא מציק, לא מציק. אז מה אכפת לך על מה אני מדבר? לא, אתה ביקשת ממני. אה, אתה בכלל עושה לי טובה להזכיר לי מה אני רציתי לדבר לפני ההפסקה? כן. אוקיי, אתה לך לא משנה מה אני מדבר. הייתי בטוח שיש לו איזו שאלה, איזה נושא. לא, אתה רואה באיזה כאילו תפסק את המקום שמה? כן. טוב, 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 בוא נמשיך, בוא נתקדם קדימה. אני רוצה להמשיך את הנושא הקודם, להביא אותה לרמה היישומית. אוקיי, יאללה. לא רק לרמה התיאורטית, לרמה, וגם המילה היישומית היא לא מדויקת, להביא אותה לרמה היותר יישומית. למה היותר יישומית זה יותר מדויק? כי תכלס היישום פה הוא רק יישום של הבנה, זה לא מעבר להבנה. אני רוצה להסביר משהו מסוים. כל מה שדיברתי קודם, זה רלוונטי לא רק ברמה התיאורטית, זה רלוונטי לרמה הפרקטית. מה זאת אומרת רלוונטי לרמה הפרקטית? מה לדוגמה דיברנו קודם? דיברנו על הקטע של החיסרון ויתרון וכו' וכו'. אני מבחינתי ליישם את מה שאמרתי קודם פירושו, שלפני שאתה, שאם אתה צמא, ומתעורר בך הצורך ללכת לשתות מים, אתה זוכר שאחרי שתשתה את המים, אתה שוב פעם תהיה צמא. לדוגמה, ברמה כזאת. שאם אתה, נגיד, יש שריפה ואתה בורח, כדי לא להישרף, אתה צריך לזכור שאתה בכל מקרה תמות, גם אם תברח. אם אתה רעב, ואתה מרגיש שאתה הולך למות מרעב, אתה צריך לזכור, אני אוכל כדי לא למות, אבל בכל מקרה אני אמות. בדברים כאלה, לדוגמה, אתה הולך לעבוד כדי שיהיה לך כסף, אתה צריך לזכור, לא משנה מה אני אעשה, בכל מקרה אני ארגיש שהכסף לא מספיק לי. אז מה זה מביא? פשוט, לא, רגע. לא, להיות במודעות, להיות במודעות. לא להגיד, טוב, הבנתי שאם אני אוהב משהו, אני שונא את ההפך שלו, ואיפשהו זה במגירה. לא, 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 ביום יום. שאתה עכשיו מתאהב במישהי, אתה צריך לזכור... שיום אחד תעזוב. לא שיום אחד תעזוב אותך, לזכור שאתה בעצם שונא את כל מה שלא להיות איתה. זאת אומרת, אתה שונא את הלבד, שונא את מה שלא היא. אבל בכל זאת אני צריך לחשוב שאני אגיע למצב כזה של להגיע ללבד בסוף. לא, זה גם, בסוף אני צריך להתאפל. זה משתום. כן, לא, אבל אני מנסה להעביר מסר אחר. אני מנסה להעביר מסר אחר. שכל מה שהסברתי קודם, זה לא הבנה תיאורטית בלבד, של טוב, אתה יודע, הבנתי, וואלה, אם אני נהנה, אז אני גם צריך לסבול בשביל זה, וזה בתיאוריה. לא. ביום יום, כשאתה רוצה ליהנות ממשהו, אתה צריך לזכור ברגע שאתה אומר, אני אתן לך דוגמה, יום שבת בבוקר, ואתה אומר, בוא נצא לים. לעצמך, אתה קם בבוקר, הכל טוב, כמה שענו לי בבית, בוא נלך לים. אז המחשבות מתחילות להתפתח, רגע, בים יהיה לי משעמם, בוא נתקשר לחבר'ה. בוא נתקשר לחבר'ה, נקפוץ לאיפשהו, אתה כאילו מתחיל לפתח. עכשיו תשים לב שכשאתה מפתח בראש את מה אתה הולך לעשות טוב, אתה בעצם גם מפתח בראש את הסבל. כי אתה בעצם מתחיל לדחוף לעצמך למוח שיש דברים מסוימים שהם יותר טובים מדברים אחרים. עכשיו אני לא אומר, אל תתקשר אליהם, אני אומר אבל תזכור. כשאתה אומר בוא נתקשר אליהם שיבואו כדי שיהיה יותר מעניין, תזכור שאתה בעצם דוחף לעצמך למוח שאחר כך שתהיה בבית לבד אתה תרגיש יותר רע. אבל לזכור את זה, זה לא רק כתוב בספר בתיאוריה, זה לזכור את זה ביום יום. עכשיו אם בן אדם זוכר את זה, אז הוא מגיע לחוויה של בחירה חופשית, כי אז הוא חווה שהוא בוחר הכל, כי אז הוא בוחר אם להרגיש טוב או רע. כי מה שקורה אצל הבן אדם, זה שהוא קם בבוקר, הוא אומר לעצמו, אוקיי, מה בא לי היום? ואז בא לו על איזה משהו, והוא מתחיל להתמכר, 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 אז פתאום רע לו משהו אחר, ואז הוא סובל. אבל אם מראש בבוקר, כשהוא התעורר ובא לו מחשבה שאומרת לו, אולי תעשה את זה ואת זה יהיה לך יותר טוב. אם אומר, רגע, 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 אם אני אגיד שהמחשבה שאומרת שאם אני אעשה את זה יהיה לי יותר טוב, אם אני אגיד לה שהיא צודקת, אני בעצם אומר לי שאם אני לא אעשה את זה יהיה לי רע. עכשיו, השאלה האם אתה מודע לזה לפני שאמרת, כן, אני רוצה את זה כדי שיהיה לי טוב, אתה מודע לזה? כי אם אתה מודע לזה, אז אתה בחרת את הטוב ואת הרע שלך, אתה בחרת את המשחק. אבל אם אתה אומר, כן, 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 אני רוצה שיהיה לי טוב, אז פתאום רע לך, אה, למה רע לי? לא בחרתי שיהיה לי רע. אתה בחרת שיהיה לך רע כשהאמנת לטוב. עכשיו, אני... מה, אבא? ברגע, אם יש, אתה אומר, רגע,
יש לך זכות בחירה. כן? אז הרי באופן טבעי אחר לבחור את הרע, לבחור את הטוב. אבל ברגע שאתה מודע לזה שכשאתה בוחר את הטוב, מראש תדע שאתה גם בוחר אחר כך את הרע. נכון. אתה מקבל אותו אחרת. נכון. מוכריה חייב לחזור מתישהו. אוקיי. זה הבנה חשובה. נכון. ההבנה היא שכשאתה קונה ואומרים לך שזה באשראי, אל תחשוב שאתה לא הולך לשלם. כשאתה לוקח משכנתה, אל תחשוב שקיבלת את הדירה בחינם. אם חודש אחד לא תשלם, אתה תגור בים. יהיה לך קילומטר, יהיה לך נכס, אבל בצד השני שלך. הבחירה שלנו היא גם ברע. שאני יודע שגם את הרע אנחנו בחרנו. כן, אבל אני רוצה להסביר משהו מבחינתי. מה שאני מסביר זה שיא האהבה לחיים. שאתה מוכן לסבול כדי להרגיש רע. אתה בא לך איזה הנאה, וכדי ליהנות, אתה מוכן לסבול. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד, שלי באה מחשבה בראש, בוא תאכל באיזה מסעדה, אז בא לי מיד מחשבה בראש ואומרת, רגע, אבל אם אתה תגיד כן, לאכול מסעדה זה יותר טוב, המילה הזו אומר שכשאתה לא תאכל מסעדה, אתה תרגיש רע. אז אומר, ואני מודע לזה, אומר, אני כל כך אוהב את ההנאה, שאני מוכן לשלם תמורתה בסבל שיבוא לי בהיפוך שלה. זה נקרא תכלס לאהוב את החיים במקסימום. כי אתה כאילו מוכן להקריב, לסבול תמורת הדבר. זה לא אני רוצה ליהנות בחינם. אני מוכן לשלם על זה סבל אפילו. לא רק לשלם על זה כסף. לשלם סבל, אני מוכן לסבול בשביל ליהנות. וזה גורם לך לצד בסבל ליהנות יותר מזה. לצד שני זה גם גורם לך להיות בדיכאון מזה. כי אתה אומר, אני כל ביס אני משלם. מצד אחד אתה מתרגש יותר, מצד אחד. לא, אולי אני לא אתן את הביס. כן, אולי אני לא אתן את הביס, כדי שאני לא ארצה אותו אחר כך, שלא יהיה לי אותו. נכון, נכון. אני מנסה להגיד לכם עוד פעם, תקשיבו, בן אדם הולך, עובר בכביש, רואה משהו, אה? בור. בור, בוא נלך על הבור, רואה בור. למה היא חשבה על הבור? הולך, הולך, הולך. למה היא חשבה על הבור? רגע, חכי, הולך, רואה בור. לא, רואה את הבור. רואה את הבור. אבל זה אומר לעצמו, אוי ואבוי לי אם אני פה לבור. ככל שאתה מכניס לעצמך את המחשבה הזאת יותר, ככה אתה בעצם מכניס לעצמך פחדים אחר כך, נגיד של פחד גבעים לדוגמה. ככל שאתה מפחד יותר מהבור, ככה אתה מפחד יותר אחר כך ליפול, לדוגמה. פשוט להיות מודע לתהליכים שקורים לך במוח. עכשיו, בן אדם הולך בקניון, ליד החלונות ראווה, אחרי להגיד אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, רוצה את זה, סבבה. אז הוא מתחיל לדמיין, ואיך יהיה לי שלי איזה? אני מתחילה למדוד את הבגדים בלי למדוד אותם. רגע, איך אני אראה עם זה? מה אתה חושב? איך זה ראה עליי? מתחילים ליהנות מהפנטזיה, שסבבה, למה לא? זה בחינם, אתה עומד, אתה מסתכל, אתה שם את הבגד על עצמך, נכנס לחוויה, אחר כך אומר, וואלה, כבר לא בא לי אליו ועוזר. אוקיי, אבל תשים לב שכשאתה מתחיל פנטז על משהו, אתה בעצם יוצר לעצמך סבל מלהיות בלעדיו. העניין זה המודעות. בזמן אמת, כי כל התיאוריות הן נחמדות, השאלה היא האם בזמן אמת. כשאת שמה את השרשרת, כשאת אומרת איזה שרשרת יפה, ככל שאת מתעסקת בזה יותר, ככה את מגדילה את הסיכוי לכך שיום אחד תגיד אני לא יפה. ואין בלתו. ככה זה עובד. ככל שהיותר חשוב לך, ככל שאתה משקיע יותר בצד אחד, ככה אתה תסבול יותר מההפך שלו. או מהאפשרות שיהיה את ההפך שלו. אז איך אתה יכול להגיע לסוג איזון ב... ממה שאתה מדבר עכשיו בחשיבה, לנתח משהו ולהגיד עד לכאן אני יכול לנתח אותו, מכאן זה יותר מזה, מכאן זה פחות. לא הבנתי מה שאלה. אם אני מניח, שם שרשרת ואני מזדהה את היתר על המידה, אבל כמה זה יתר על המידה בהזדהות שלי? תשובה. אני לא זוכר ולא נראה לי שאמרתי את המילה יתר על המידה. אתה אף פעם לא יתר על המידה, זה לפי מה שאתה רוצה. לא, בסדר. שנייה, רגע, לא, תתרכז. אני לא אומר ששום דבר פה יתר על המידה. אני לא אמרתי לך, אל תהנה מהשרשרת יתר על המידה, כדי לא לסבול, לא אמרתי את זה. אמרתי, תהנה מהשרשרת כמה שאתה רוצה, רק תדע שאתה הולך לשלם. זה הכל. תהנה כמה שאתה רוצה. כמה שאתה רוצה תהנה. תגיד, אני עכשיו רוצה שהבית, דוגמה, אתה מעצב את הדירה. מעצב, נגיד שאתה בונה את הדירה ואתה מעצב. אז אומרים לך, טוב, איזה בלטות אתה רוצה? זה בשני אנשים.
יש אחד שאומר, מה הסטנדרט שים לי, ויש אחד שאומר, לא, מה זאת אומרת מה הסטנדרט? אני עכשיו אעבור על כל הקטלוג, צבע צבע, דגם דגם, אני אבדוק איך זה באור, איך זה בחושך, איך זה עם המנורה הזאת, איך זה עם המנורה הזאת, איך זה עם השולחן, ועשה את כל הבדיקות. סבבה, זה לא יתר על המידה. אבל תדע, שאחר כך אתה תצטרך לשלם כשהבלטה תישרט. זה הכל. לא, גם הדרך עצמה היא סבל. לא, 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 לא. הדרך עצמה לא בסדר, יכול להיות שאתה נהנה מהדרך הזה, סבבה. אבל ככל שאתה מכניס את עצמך לראש יותר את המחויב, אתה לוקח אפשרי הופך למחויב, אתה לוקח דבר הזה, מה זה משנה את הרצפה? לא, מה זאת אומרת? מחויב שזה יהיה צבע לבן, גודל כזה, רוחב כזה, ליטוש כזה, זה מחויב. אוקיי, אז יש לך יותר הגדרות, יותר הגדרות, יותר אופציה לסבול. עכשיו עוד פעם, אין פה יותר על המידה, אף פעם זה לא יותר על המידה, זכותך להגיד, אני בשביל דבר אחד מוכן לתת הכל. אז הפרפקציוניסטים הם ממש יש להם סבל נוראי. כי הם הופכים את האפשרי למחויב, מה זאת אומרת הופכים את האפשרי למחויב? הם לוקחים דבר שקיומו אפשרי ואומרים שהוא מחויב. זאת אומרת, זה רק אפשרי שתצליח, לא מחויב, אם לא תצליח לא קרה שום דבר. אבל הוא אומר, מה זאת אומרת? מחויב שאני אצליח, אבל 100% אני רוצה, אבל זה לא מסובב יותר. מצד אחד, הם גם נהנים יותר כשהם מצליחים. ממש ההפך, אם הוא מצליח, הוא נהנה יותר. מצד שני, הוא משלם על זה, וזה שהוא לא מצליח, בפחד, לא להצליח, או בלחץ. זאת אומרת, שכאשר האפשרי נהיה מחויב, המחיר יותר גבוה. המחיר והתשלום, אבל גם התשלום. כן, אבל אתה יודע, נכון. התשלום עלה, בזה שאנחנו לוקחים את המחויב. אחרי שלקחת אפשרי, הפכת למחויב. כן, אז התשלום עלה יותר גדול, אבל אם התשלום מצד שני הוא יותר. אבל גם קיבלת אותו תשואה כשקיבלת את המחויב. אם אני לוקח דבר שהוא אפשרי, נגיד מבחינתי, אפשרי שאני שתי מים, אפשרי שלא, לדוגמה. נגיד, עכשיו, לא, בוא נגיד ניקח מיץ, נגיד. נגיד מבחינתי אומר לשתות מים אני חייב, אבל מיץ זה אפשרי. אם אני אומר לא, מחויב שאני אשתה מיץ. אז מצד אחד, אם אני לא אשתה מיץ, אני אסבול. מצד שני, אם אני אשתה מיץ, אני יותר ייהנה. כי אם אני אגיד לא, זה רק אפשרי שאני אשתה מיץ, אז אם יביאו לי מיץ, אז אפשרי. אז אני גם לא נהנה ולא סובל, לא סובל מזה שאין, לא נהנה מזה שיש. אבל אם אני אומר, מה זאת אומרת? הדבר שהוא אפשרי הוא מחויב. נכון שזה אפשרי לשתות מיץ? לא, לא, זה מחויב, אני מחויב לשתות מיץ. אוקיי, אז אם יהיה מיץ, אתה ממש תשמח, ואם לא יהיה מיץ, אתה ממש תתעצב. זה, אבל עוד פעם, דבר מפורו. עכשיו אין בזה... באותו ווליום. עכשיו אין בזה לימיט. דרך אגב, מה זה שונה מוויזה? כי בוויזה אתה משלם עם ריבית, פה זה בלי ריבית. מצד שני, אבל מצד שני זה לא משנה מוויזה. כי בוויזה אתה משלם ריבית בגלל הנוחות. גם פה אתה משלם ריבית בגלל הנוחות. זאת אומרת, בסוף זה מתכנס לך בדיוק. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. בעיקרון, אני רוצה להסביר, אין פה יותר מדי. זה לא, אני נסחף יותר מדי. אתה נסחף יותר מדי רק אם אתה לא מוכן לשלם. נגיד לדוגמה, נגיד שאתה בקזינו. בוא נגיד שאתה עושה משהו של מה שנקרא מסע שחיתות, לא יודע מה. אתה נגיד אומר, היה, איך קוראים לזה, עכשיו היה קטע שנתנו לכמה אנשים צעירים מיליון שקל, שהם צריכים, הם זכו במיליון שקל, אבל בתנאי שהם מבזבזים אותו ביום אחד. מכירים את הנושא? היו אנשים, פה בארץ הם זכו באיזה הגרלה, מה אתה זוכר בהגרלה? מיליון שקל, אבל אתה חייב לבזבז אותו ביום אחד. בדרך כלל מי זוכר בהגרלה של המיליון? מי שנתן את הדרך הכי טובה לבזבז את הכסף. כל אחד שולח, איך אתה מתכנן לבזבז את המיליון ביום אחד? אצלך, אבל אתה צריך להביא יצירתי. להביא יצירתי. אז הם הביאו, אני אקפוץ מהכדור פורח, תוך כדי זה נמרי עוד פעם, ואז אני עוד פעם נחת לתוך המים, ואז יחלצו אותי, ואז זה לא, סיפור כזה מסורבל. בכל מקרה, מה התחלתי להגיד בהקשר של המיליון? ביום אחד. מה זאת אומרת ביום אחד? מה המשפט הזה לפני כן? ברולטה. מה המשפט הזה לפני כן? שחיתות בהתמכרות. כן, בדיוק, בדיוק, בדיוק. עכשיו דוגמה, נגיד שבן אדם אומרים לו, אתה צריך לבזבז את המיליון, לבזבז את המיליון בבת אחת. עכשיו נגיד שהוא הולך למסעדה, הרי הם הלכו למסעדה, אז מה הם הזמינו? את כל מה שיש. מה יש? מה אתם רוצים? את כל מה שיש. אז הורים לו רגע. כן, כן. אז הורים לו רגע. מה, לא אכפת לך על הכסף? אומר לו, אני צריך לבזבז את הכסף בכל מקרה. אוקיי? מה זאת אומרת צריך לבזבז את הכסף בכל מקרה? זאת אומרת, אם אתה מוכן לשלם, אז זה לא משנה לך כמה אתה מבזבז. זאת אומרת, אני בא כמה, אני מבחינתי, זאת אומרת, מה אני בא לומר? אין בזה אני רוצה יותר מדי, זה לא אני רוצה יותר מדי, השאלה אם אתה מוכן לשלם.
אף פעם זה לא יותר מדי. אתה מבחינתך מותר לך לעשות הכל. אתה אלוהים, אתה יש לך בחירה חופשית להגיד, אני רוצה X כלשהו, ואני מוכן להתאבד למענו, על יתוש, לא משנה על מה. אני מוכן למסור את נפשי ואת חיי ואת כל מולדתי ואת כל עמי, תמורת הדבר הכי גדול. מותר. זה לא יצאת מפרופורציות. אתה יצאת מפרופורציות אם אתה לא מוכן לשלם את המחיר של הסבל מזה שזה לא יהיה. מה הסיפור? אין בזה לצאת מפרופורציות. אתה כמה שאתה רוצה, מה שאתה רוצה תעשה. אבל תדע שיש מחיר, לכל יתרון יש חיסרון, יש את ההפך שלו. אז כל העניין זה החיסרון. המוכנות לשלם את המחיר. ולכן, עוד פעם, בכל דבר יש יתרון בחיסרון, אבל ברגע נגיד שאת מגיעה לפה מרחוק, מה זה אומר שיש לך יותר, את יוצרת יותר חיסרון כלפי המפגש. זאת אומרת, ככל שאת יותר מתאמצת לעבור ואת משלמת יותר, ממילא יש לך יותר חיסרון, ואז גם כן מעריכה יותר את מה שקיבלת. אם נגיד הייתי נותן לך מתנה לבית, אומרת, מה אני צריכה? אבל אם היה עולה לך 1,000, היית יותר, ואם עולה לך 10,000 יותר. זאת אומרת שבעצם כשאת מתאמצת למען משהו, את בעצם גם מכניסה לעצמך למוח, אני רוצה אותו, ואז הוא גם הופך להיות יותר אפקטיבי. כי אם נגיד, אני מגיע אלייך הביתה לדוגמה, יושבים בסלון, מדברים, משירים וסיפורים, אז הלימוד הזה הופך להיות הוואי. ובמקום ללכת לראות טלוויזיה, אני יושבת שליד מבלבל את המוח על שטויות כאלה ואחרות, אוקיי? ואז גם האינפורמציה, הוואי, זה בסדר, החלפנו ערוץ ולא קרה שום דבר. הוואי. הוואי, בדיוק, תרבות פנאי, בדיוק, אוקיי? אבל אם את אומרת, לא, אני עכשיו נוסעת עד לשם כדי להגיע, אז את אומרת, בעצם את אומרת לעצמך, רגע, זה חשוב לי. אז ברגע שאת אומרת לעצמך, זה חשוב לי, זה גורם לכך שכל מה שאני אומר, הופך להיות ממשי עבורך. זה הרעיון. אז מה קורה עכשיו, אם הוא, עכשיו, אצלו זה מתכזז, למה אצלו זה מתכזז? כי הוא גם מגיע למקומות רחוקים. כי הוא מגיע גם למקומות רחוקים. נכון, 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 זה סוג של כיזוז. טוב, הבנו את המסר, אני רוצה לחזור על זה עוד פעם. אני רוצה להסביר לכם, כל התיאוריות שאני מסביר לפני שאני חוזר, מה אתה הבנת לגבי היותר מדי? אתה הבנת את הנושא, אתה שאלת אותי שאלה. כן, אני הבנתי, אבל הוא לא סגור לי. מה, בוא נסגור את הנושא. אני הבנתי שכמה שאתה יותר משקיע בדבר מסוים, אתה ככה גם מגורם לו לחיסרון שלו. נכון. מגורם יותר. אבל אז אתה הבנת שאין יותר מדי, זכותך לכמה שאתה רוצה. אני לא הקראתי נכון את היותר מדי. אני התכוונתי, אם אני ניגש למשהו מסוים, איך אני יודע לאזן אותו? לפי מה שאתה רוצה, אין לאזן. שלא יהיה לי חיסרון יותר על המדי. אם אני, אתה דיברנו על... אין אפשרות לאזן. אוקיי. יש נתפה שאנחנו יכולים להגיד. תן דוגמה, תן דוגמה. נתפת פורצלן עולה 100 שקל. לא, תן דוגמה ממך. אתה לדוגמה, תן דוגמה ממך. עכשיו, אני באיזה פרויקט, תאמור להשקיע ברצפה, יש לי רצפה ב-200 שקל, ויש לי רצפה ב-50 שקל. אוקיי. עכשיו, נשאלת השאלה גם, מה משרת את מה יותר? נכון. גם פה יש שיקול דעת. איך אתה יודע למצוא את האיזון? אם מחסן, תעשה מה שיש. אבל אם זה תצוגה לאנשים שנכנסים, מצא קצת תשומת לב. אבל איך תדע כמה תשומת לב? אולי צריך עוד יותר תשומת לב. אז השאלה שלי, כמה אני יודע כמה תשומת לב? תשובה, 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 תשובה. אין איזה תשובה מוחלטת. אין מוחלט. אין מוחלט. כל תשובה שאני אתן לך, תהיה עוד שאלה. גם שאני צריך להיות הערני. אבל אין תשובה מוחלטת. אין תשובה ברורה. אין עד פה. מה עד פה? אולי צריך, אולי אם אני אשקיע עוד 50 שקל למטר, אז אני אביא את תשואה יותר גדולה. כן, אבל מה קורה בצד השני? מה? מה קורה בצד השני? אין לזה סוף, אבל אז אתה משלם מראש, יותר 50 שקל למטר. נכון, אין לזה, אין איזה נוסחה, אין נוסחה. אין נוסחה. אין נוסחה. אבל יש מודעות. תהיה מודע לזה, ליתרונות ולחסרונות. היתרונות שאני מגדיל את הסיכוי לקבל תשואה, החסרונות שאני מקטין משאבים, ושאני מקטין משאבים, אם אלא יהיה לי פחות משאבים להביא תשואה במקום אחר. זאת אומרת שאני הולך, אני רוצה לשאול שאלה. אם אני הולך לוקח קרמיקה, 50 או 500, ואני אומרת מול הדבר הזה, ושואלת, האם זה משנה? מה משנה? מה האמת? בדיוק. אז מה התשובה? התשובה היא שבאופן מוחלט זה לא משנה, באופן יחסי זה משנה, עכשיו כמה תחליטי? אם אני מראש אומרת, לא אומר, ומה זה משנה?
האם זה משנה או מה זה משנה? האם זה משנה? משנה למי? עכשיו זה אובייקטיבי, את תצטרכי להחליט, עכשיו זה אובייקטיבי, האם זה משנה לך? משנה למי, למי? לי. ביחס למה? לא, יותר לך משנה ביחס למה? ביחס לים. ביחס לים, הים לא אכפת לו. ביחס לכדור הארץ? לא, ביחס לדעה של אחרים. ברמה של הנאה וסבל, נגיד. אבל הנאה וסבל זה ביחס למשהו. האם זה לא יקל עליי, המשפט הזה, להגיע עם עצמי לאיזון כדי ליהנות ממה שיש ולא לסבול יותר מדי? אז האם אני יכולה, המשפט הזה שנשאל את עצמי, שאני עומדת מול ומול. זה תאום ציפיות משובש. למה? אין אופציה כזאת. למה? את אומרת, את רוצה רק ליהנות בלי לשלם. לא, אני שואלת את זה. לא, את אמרת, אני רוצה ליהנות כמה שיותר בלי לסבול את המידה. אי אפשר, אי אפשר לראות לסבול אותו כמות, אין אפשרות. אז אני רוצה לשאול את עצמי, 50 שקל עבור רצפה, ואני מביאה את ההגבלת השנייה, 500 שקל. ואני אומרת לסיום, מה זה משנה? אם זה לא משנה, למה אנשים משלמים 500? אוקיי, אבל אם אני אשאל את עצמי את השאלה הזאת ברמה שאני לא רוצה לסבול גזר או אין את המידה, אבל נגיד ברמה שאני אסבול את זה במידה. לא ייהנה במידה ולא אסבול במידה. אבל אני מנסה להבין משהו, אין פה במידה, אתה תחליט את המידה, אתה יכול להגיד לא רוצה ריצוף, רוצה בטון, שישאר בטון, מה זה משנה? בטון. אז זה משנה בטון, גם על הבטון אפשר לדרוך, אבל עדיין זה מה זה משנה. נכון? למה אתה אומר? אבל מצד שני, סבבה. סבבה, יש מלא אנשים שיש הומלסים, שאם תיתן לו דירה כזאת עם בטון, הוא מאושר יותר ממה שתיתן לו דירה כזאת עם מרזב. כי ביחס לחיסרון שלו, כל כך יש לו חיסרון, שתיתן לו רק גג. ראו, הוא נהנה יותר ממה שבן אדם אחר נהנה מרצפת זהב. עוד פעם, אין בזה חוקים. באופן יחסי, יש יתרון לבטון, יש יתרון לזה, יש יתרון לכל דבר. באופן מוחלט, זה לא משנה. עכשיו, תחליט אתה מה אתה רוצה. תחליט אתה מה אתה רוצה. ככל שאתה מכיר יותר שורשים בקרקע, ככה, כשתצטרך לנטוש, יצטרכו לחתוך יותר. זה הכל. זה הכל. בוא נסיים ככה, כי אני חייבת ללכת ברוח הזאת עם השורשים ו... זה, אז אנחנו מודים לך. אז אנחנו לא, אנחנו סיימנו. נמשיך, הפעם הבאה.